כשאני אהיה ראש ממשלה, ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמביאה לכם את כל האמת לשעתה. ונפתח בכמה ידיעות. מחאת צרכנים חדשה תופסת את הכותרות עקב הפרשי מחירים גדולים של חטיפים המשווקים בארץ ובארצות הברית. כך למשל פסק זמן שעולה בארץ 6 שקלים, עולה בארצות הברית 2.5 שקלים. העומד בראש המרד טוען, זה פשוט מטורף כמה אנשים פה מוכנים לשלם תמורת חטיף בודד. עשרות מפגינים בנצרת הפגינו נגד שמעון פרס בעת ביקורו בעיר, הניפו דגלי פלסטין וכינו את ישראל מדינה טרוריסטית. לאחר שעזב את המקום אמר פרס, לא נעים, אבל זו לא הפעם ראשונה שאני מבקר בעיר בה משמיעים קריאות נגד ישראל ומניפים את דגלי פלסטין. 30 בני קיבוצים התגייסו בקרוב לחטיבת גולני אחרי שהמח"ט הביע חשש מאובדן צביון החטיבה של העם בשל ריבוי חובשי הכיפות בין חייליו. המח"ט הוסיף, המצב נעשה בלתי נסבל, כולם דתיים, רוסים, אתיופים, בקושי אני רואה ישראלים אצלנו. ימים גורליים עוברים על מדינת ישראל. העתיד נתון בעיקר בידיו של אדם אחד, האיש בעל העמדה הרמה במדינה שמכיסאו חולש על הכל. הערב הוא כאן איתנו, שלום למומו מהוועד. למה מה תעשי לי? קודם כל אנחנו מחזקים את ידיך ומאמינים בצדקת השביתה. עכשיו דיברת יפה. אז עכשיו אם תוכל להסביר לנו בבקשה איך לנסח את זה, על מה השביתה? א' כל בא ראש הממשלה, כאילו איזה אפנדי, מפריע לי באמצע הסבבה שלי בצהריים. בית קול, אני נחמד אליו, מסכים קבל אותו, ואז מה הוא עושה לי? אני אעביר להם תוספת אחרי ההסכם. אני אומר לו, ככה? הוא עושה לי ככה. אמרתי, ככה. צלצלו לחיים שסוגרים את נדבג. אהה. ולכן אתם בשביתה. ובגלל הששבש עם עמוס. ששבש? עם עמוס. איך שבאתי לשחק ששבש עם עמוס, בא מישהו עושה לי, אפסן תפש חכונה למדרכה. אמרתי לו, אז מה? הוא עושה לי, זה אסור. אמרתי, אסור? צלצלו לחיים שסוגרים את הרכבת. אני אראה להם לבוא להגיד למומו, אסור? ועוד באמצע השש. אבל זה לא קשור. למה, מה תעשה לי? שום דבר, אני רק מנסה למצוא את הסיבה. א' כל, אתה אל תבוא ותתחיל למצוא לי סיבה. ב' כל, בטח שיש לי סיבה. ג' כל, אני לא חייב לבוא לתת לך סיבה. דלת כל, כל התשובות נכונות. אבל, לא שאני אומרת שזה בסדר, אבל בהרבה מדינות אין דבר כזה שאפשר לסגור את כל המשק. תני לי איזה מדינה שאת רוצה, אני אראה לך שזה ככה. בוא נעשה ארץ עיר, אה? תגיד היסטור. אוקיי. לב כל, בית כל, גימל כל, דלת כל. סטופ. יוד כל. יוון. יוון מה, אצלם לא ככה. והם באמת מתמוטטים. למה, מה תעשה לי? אבל באמת אין להם כסף לכלום. ככה? מעכשיו העיר שלך בשביתה. חיים! חיים, תסגור את תל אביב. אני מירושלים. וגם את ירושלים. אבל היה דיון, ואיחרתם לבית המשפט. וגם את הבית משפט, ואת המשטרה, ואת האוניס סרוויטה, ואת הפיצוציות, ואת זאת אמא עושה ציפורניים לאשתי, ואת אשתי. וגם פה, כולם בשביתה. ואתם, והטכנאים, הלו, והבמאים כולם. והצלמים. הצלמים לא. למה אתה עושה לי? זה ממש חוצפה, המנה שלי בכלל לא חמה. גם שלי לא, זה ממש לא בסדר. רבותיי, רבותיי, כאשר אני אהיה ראש ממשלה, לא יקרו פה דברים כאלה. אוכל קר זה דבר בלתי קביל, בלתי סביר. נתניהו מקרר את הציבור. כאשר אני אטפל בדברים, אתם תקבלו מנה נוספת. ללא דין ודברים, ללא ערעור. אני נותן את דברתי בנושא. תודה רבה לך. ראית? ידעתי שאחד המלצרים יבוא. וואו,
ראש לשכת ראש הממשלה נתן אשל לפרוש מתפקידו לאחר עסקת טיעון במסגרתה הודה בצילומים לא מקובלים של עובדת הלשכה רייש. אשל ציין, אני בטוח שבבית המשפט הייתי יוצא זכאי, כמו האחרונה שהטרידה את רייש עם צילומים לא מקובלים, ואף שידרה זאת בטלוויזיה. בגץ קבע כי חוק טל המעניק פטור מגיוס לבחורי ישיבות אינו חוקתי ולא יחודש. מתנגדי החוק הביאו שמחה על כך שמעתה תהיה חלוקת נטל צודקת, והם יערכו חגיגת ניצחון, בה יופיע האומן סרן אביב גפן, הלוחמות במילואים דפני ליף ובר רפאלי, ויישא דברים סגן אלוף שמעון פרס. עם זאת, רבים חוששים שתושג פשרה, לפיה ישרתו בחורי הישיבות רק שירות מקוצר, כאפסנאי בחיל התותחנים. יעקב אלון התפטר מהגשת חדשות ערוץ 10. בערוץ אומרים, חבל, הוא היה נכס חשוב וטיפס איתנו מעלה לכל אורך הדרך, מפשיטת רגל לפשיטת רגל. נמצא איתנו כאן שר הביטחון לשעבר, מר שאול מופז, ערב טוב. ערב טוב, רוני. מר מופז, לא הזמנו אותך לאולפן, מה אתה עושה פה? כאשר אני ראש ממשלה, הדברים האלה יהיו ברורים, אני רוצה להעביר. נתניהו מדרזר את המדינה, נתניהו מפקיר את הרשויות בערים הקטנות, סליחה, עזוב אותי, הוא מעכב רפורמות גורליות, סליחה, אדוני, אני באמצע הגבר. תודה למאבטחים ולנושא הבא. האטום האיראני שוב בכותרות, והיום נדון בשאלה האם תגובת ישראל בעניין זה היא, כפי שטוענים אחדים, טיפשית והיסטרית, או כפי שטוענים אחרים, טיפשית, היסטרית וגם מסוכנת. שלום לפרשננו לענייני פצצות אטום ידידותיות לסביבה, נוד רגוע. ערב טוב רונית, ואני מבטיח לך שגם מחר אנחנו עוד נוכל להגיד ערב טוב. כן. נוד, מה אתה יכול לספר לנו על ההרפתקנות המיותרת מאחורי הקולות לתקוף את הקורים באיראן? זה נובע מאיזה רעיון פרנואידי שמנסים להכניס לנו כאן לאנשים שאיראן כביכול רוצה לחסל את ישראל. הרי איזה ראיות יש לכך? שהם אמרו את זה. בסדר, אמרו, וחוץ מזה... שהם בונים פצצת אטום? הנה, אתם רואים. פה כבר מתחיל מה שאנחנו קוראים קישור פסיכו-נסיבתי. מה זה אומר? שאנשים מיד מקשרים פסיכולוגית בין זה שהאיראנים רוצים להשמיד את ישראל, לבין זה שהם בונים פצצת אטום. בוא נהיה הגיוניים. מה הקשר? אנשים פה חיים במצב קבוע של פרנויה, הם נהנים מזה. אבל זה לא קשור? מה פתאום? זה כאילו מישהו, מישהו נכנס לבנק עם אקדח וגרב על הפנים, אומר זה שוט ויורה במישהו. מה? זה מיד אומר שהוא רוצה את הכסף? צריך מיד להתאפס לבעלה? נראה לי אחרת, למה הוא אומר זה שוט? אולי הוא מספר על שוט שהתרחש במקום אחר. אז למה הוא יורה במישהו? כדי שיקשיבו. אבל מה? אנשים מיד מתחילים לצעוק. משטרה, משטרה. נשכבים על הרצפה... גיהנום. נוד, באופן היפותטי, אם אכן הם בונים פצצת אטום כדי להשמיד אותנו, והרי זה סתם... מקור נועד לצרכים אזרחיים. האם תוכל להסביר לנו באופן אובייקטיבי כמה זה חסר טעם לחלוטין לתקוף אותה? זה חסר טעם לחלוטין לתקוף אותה. באמת? אתה מפתיע אותי עם הקביעה הזאת. קודם כל, לא נצליח להשמיד את הקורים. שנית, אחרי שנשמיד את הקורים, הם יתקפו אותנו בטילים. והכי גרוע, זה יגרום למשבר נפט עם השלכות מזעזעות שקשה אפילו לומר אותם. אנשים ימותו מקור? לא. אובמה יפסיד בבחירות. נוד, אתה גר בישראל, מאיימים עליך בפצצת אטום. למה אתה נגד לפעול בעניין? מה למה? כי נתניהו בעד. האיש הזה... כל מה שמעניין אותו זה שלא ישמידו את ישראל. נכון. למה להלהיט את הציבור על שטויות? כאשר יש דברים הרבה יותר גורליים. למשל? המחיר של הפסק זמן בניו יורק. זה לא חשוב, נכון? נסיים בידיעה משמחת. עיריית תל אביב פועלת להשגת אישור להפעלת תחבורה ציבורית בשבת. הפשרה המתגבשת היא שהתחבורה הציבורית תמשיך לא לעבוד בשבת, ובתמורה רכבת ישראל כן תעבוד בימי השבוע. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות המצאה, אה? חיים, סגור, סגור להם את המהדורה. סגור, סגור. יאללה, סגור, סגור. תמור את זה, סגור. שלום גבירותיי, תסתכלו על הגבר שלכם, עכשיו תסתכלו עליי, אמרתי תסתכלו עליי, סליחה, תסתכלו עליי, גבירתי, תסתכלי בבקשה עליי, כשאני ראש ממשל בישראל יחוקק חוק שאני אומר שצריך להסתכל עליי, כולם יחוקק, סליחה, מה קורה, אתם לא תחשיכו לי את המסך,